אמא שלך לא באה שבוע? גם אמא שלי לא יכלה לבוא. ניצחתי, יש זוז, אז אני צריך תור חוזר, זה פגע לי ברגל. מה אתה עושה? תפוג בגלל שאני אנצח אותך, אני אפוג מדוש. אלירה, מה קורה איתך? אבל הוא רימה אותי בגולות. לא מעניין אותך, הוא מרביץ לאף אחד. הוא רימה אותי בגולות. תתנהג יפה, שבוע תקבל את הגולות. מה שבוע? זה לא פייר. תלמד אותי לשחק, אני אשמור עליך שבוע שלא תסתבך. תנסה, תכבד. טוב, טוב מאוד. יש. אלוף, אלוף. על איזה תותח.